רוצים להוריד את ביבי, הם רוצים להוריד את כולם. ואז הבנתי את כוחה ועוצמתה של מה שאתה קורא, ומפה אתה תיקח את זה, האוליגרכיה המשפטית שכבשה את מדינת ישראל. יש כמה דברים לגבי נתניהו חשובים כדי להבין איך הוא הצליח להיות מנהיג של ישראל השנייה. הדבר הכי חשוב שאנחנו חייבים להבין לגבי ישראל השנייה היא הבחירה הלאומית שלה. ישראל השנייה, האנרגיה שם היא לאומית. יש בחירה היסטורית מדהימה של ישראל השנייה, של העדפה של היסוד הלאומי והיהודי על פני היסוד העדתי והמעמדי. היא לאומית, ולכן התפיסה שאומרת נתניהו ראש ממשלה טוב בשביל האומה יותר חשובה לאנשים מאשר אם הוא טוב לי מבחינה עדתית, לכן התמיכה במישהו שהוא גם לא מהעדה, זה אחד. אם זה קאט ואם זה ביביסטים, מי אלה שניתן להם להצביע? ובמקרה הזה אנחנו רואים איך ישראל השנייה בחוכמתה הגדולה לא סתם בחרה מישהו מתוך האליטה כדי שייצג אותה במאבק נגד האליטה, אלא בחרה את המצטיין בבניה של האליטה כדי שיאבק באליטה. כן, בעניין אבל של ההתמודדות עם מערכת המשפט. אבל תראה את התגובה של האליטה. נתניהו מנסה לשנות קצת בנגיעות בתקשורת. הוא מנסה לשנות טיפה בתקשורת, הוא גומר עם תיק 2000 ועם תיק 4000. זאת אומרת שמי שאומר שאנחנו אומרים, סליחה, למה הימין לא משנה, מתקלים בתגובה אגרסיבית של האליטה של ההגמוניה, ששומרת על ההגמוניה שלה ולא נותנת לה. ואני מקבל את כל מה שאתה אומר. הפחד מהאוליגרכיה הזו גורם לשיתוף. הכנסת היא יותר חלשה, ואני יכול לקחת בפרספקטיבה של 30 שנה. בוודאי. היא יותר חלשה אל מול הכנסות שהיו אז. איילת שקד בעיניי היא, ואני מאוד מעריך אותה, איילת שקד בעיניי היא חיילת של סלאח א-דין. היא תהיה במלחמת עולם. מלחמת הפרקליטות הולכת למלחמה מאוד גדולה. או שהוא עומד על הרגליים, או שבנימין נתניהו עומד על הרגליים. שתי אפשרויות שאביחי מנדלבליט לא יעמוד על הרגליים. אחד, שהלורדים על הגבעה יקריבו אותו. השופטים בבית המשפט העליון יצטרכו לתת הקרבה והם יקריבו אותו כי הוא לא בשר מבשר. זה לא הגיוני, זה בלתי נתפס. אי אפשר לבטל תוצאות של בחירות דמוקרטיות אחרי שהם היו, אין להם בעיה. התשובה היא כן. או על ידי בג"ץ, או על ידי חקיקה פרסונלית מכל סוג שהוא, או על ידי הנשיא רובי ריבלין. זאת התפיסה של נתניהו כסמל לאומי, כמישהו שנתפס כמגן היהודים מול האומות, כמישהו כאלה שנתפס כשומר ישראל, זה הדבר הראשון. כל המסר של מפלגת גדעון סער, כל המסר זה אנטי הליכוד העממי. בשיטתו, בחוכמתו, 25 שנה, הזיז את הספינה הגדולה הזו, זה לא ספינה, זה נושאת מטוסים ענקית. מה שהוא עשה למען מדינת ישראל, בעיניי זה לא יסולא בפז. זה נלחם בשביל האידאה הגדולה ביותר, הריבונות הישראלית, המשילות המשפטית בארץ ישראל.